תורידו אצבע, גרסת הרובלוקס. אם הורדתם 5 אצבעות או יותר, אתם שחקני רובלוקס אמיתיים. תורידו אצבע אם קיבלתם סקאם או עשיתם למישהו סקאם. תורידו אצבע אם רבתם עם ילדים באיזשהו משחק ברובלוקס. תורידו אצבע אם התחלתם לשחק לפני הקורונה. תורידו אצבע אם הייתה לכם איזושהי חיה באיזשהו משחק. תורידו אצבע אם קניתם רובקס או הרווחתם רובקס מאיזשהו משחק. תורידו אצבע אם אתם מכירים את אחד המשחקים שיש פה. תורידו אצבע אם יש לכם יוצר תוכן אהוב שמשחק רובלוקס. תורידו אצבע אם אתם יודעים מה זה בלוקסי קולה. תורידו אצבע אם קיבלתם מתישהו בן. תורידו אצבע אם שיחקתם רובלוקס עם הבן אדם הראשון שיוצא לכם אחרי שאתם לוחצים שיתוף, ואז וואטסאפ. תכתבו כמה אצבעות הורדתם ושתפו את זה לחברים כדי לראות אם הם שחקני רובלוקס אמיתיים. כדי להוכיח שאתם שחקני רובלוקס אמיתיים. תעשו לי דואט או תשתמשו בסאונד, תייגו אותי כדי שאני אראה, ותודה רבה שצפיתם עד לפה.